המיקרופון למספר דקות למי שקורא את עיתון הארץ, למי שמכיר את כל השמאלנים, בוודאי מכיר את יבי, יונה בן יהודה. כמה מילים של ברכה. אני לאמיתו של דבר באתי לשתות ולחגוג עם קרוב משפחתי שיר שאני רוצה כלומר להקדיש לזוג הנפלא והיפה הזה ולכל הנוכחים פה שהם לרוחי, ושם השיר הוא הבית. מדי פעם בפעם פעמך מכוון אתה אל הכביש המובילך הביתה, בהיכנסך פנימה חיוך רחב נסוך על פניך, והתשובה ניתנת ללא מילים. נפלא כאן בבית, פה תפגוש בשעות החולפות מלאות שאר הרוח והחדווה, בעולמם של הקטנים והצנועים הבונים בפגישה עם החיים את ניצוצי האושר. בקשה לי עליכם יסודות הבית, הגנו עליו מפגע החיים, כי טובים האנשים היושבים בתוכו. תודה רבה לכולם. ביקשו עוד פעם אחת. אבל אני רוצה לשמוע עכשיו יותר שמחה, יותר כפיים, יותר ידיים באוויר. ידיים באוויר, זה יפה מאוד. אם לא היה יבי, היה צריך להמציא אותו. הנוף של תל אביב דרש שיהיה טיפוס כזה. מעין צועני, לא ממוסד, בדרך כלל לא הסתייק טוב, בדרך כלל לא התלבש טוב, אבל היה לו גרון טוב ועיניים טובות. הוא לא דיבר מתוך השכל הישר, הוא דיבר מנהמת ליבו. והוא צעק, השירה שלו הייתה שירה צועקת, זועמת. הוא היה כזה חוצב להבות. כולו מסור למאבקי הצדק, ואין לו שום דבר חוץ מזה. ודאגה לעמלים והפועלים רק השר שבך, הולם בחוזקה בנפשי, תן בי אמונה בחיי. מה חיבר אותי ליבי? בעיקר ישיבה במקום משותף, סביב אלכוהול, בדיחות וצחוקים, נו. העצב קורע את שלוות חיי. השמיים קודרים והארץ קרה. נעורים חולמים אינם בחיים, בודדה נותרת האהבה. איפה אתה רואה את מקומך בתוך השירה העברית? אני רואה את מקומי ברחוב. מהרחוב אני אוסף את מילותיי ואני יורה את זעמי. חשוב איזה אדם, הוא צועק ברחוב, ביידיש אומרים והמשולח. כשהוא צועק דברים שאני חושב שהם נכונים, רק זה יוצא מפיו כאילו שהוא לא נורמלי. בשידור חי, דן שילון מארח. בין ערכים הבינוניות חוגגת. במה עוסקים ב-1991 במדינת ישראל? בשלגונים. לא בהומניזם, לא במוסר. לא בשירה. לא בשירה, תתפלא לשמוע. העיוות שלט באופן האגרסיבי ביותר על אורחות חיינו. וזה צריך להדאיג כל אדם חושב, החי בארצו. אני ואחי נולדנו בתשכן. הוא נולד ב-34, אני נולדתי ב-35. המשפחה שלנו הייתה מאוד עשירה. בשנת 36 הסבתא שלחה אותנו לארץ עם כסף, זהב ויהלומים. האמא שלי החביאה את כל הכסף בקריות של פוך. יצאו מתשכן לאודסה, מאודסה לא על האונייה, ונסעו ליפו. תל אביב, בירה אשר כולה ישראל. הם הגיעו לארץ, מי חיכה להם? מני יהודה יובזר של סבתא שלי, ולקחו אותנו לירושלים. מני יהודה חקר את האמא שלי, מה הסבתא שלחה, מה כל הדברים האלה. היא שלחה בקריות של פוך, היא שמה יהלומים וזהב, המון דברים. על כמה שידוע לי, דובר אז על יהלום אחד, יהלום גדול, שעד היום אני לא יודע, זו תעלומה בעיניי, ושהיא
עד כמה שידוע לי מהסיפורים. כאילו הייתה הולכת כל הזמן עם היהלום הזה קשור לבטן. עבדו עליה, שאם תתני את זה לבעלך, בעלך יבזבז את הכסף, זה וזה, לכלכו עליה. אבא שלי היה לו שם שהוא מסתובב עם בחורות, עם כל הדברים האלה. הוא היה גבר יפה תואר, גבוה ובריא, יש פה תמונות שלו. הוא היה הולך עם הרבה בחורות. הם אמרו לאמא שלי, אל תיתנו לו את הכסף, הוא יוציא את כל הכסף על בחורות. אמרה, בואו ניתן את זה לדוד שלי, מני יהודיוב. באותו לילה לקחו את כל הרכוש, מה שהיה של אמא שלי, והלכו לשחק עם נששיבי, ראש עיריית ירושלים. אבא שלי היה מהמר חזק, חזק מאוד. וככה הוא הפסיד בניינים שלמים. נששיבי היה קלפן גדול. ואבא שלי לא פחות ממנו, זכרונו לברכה. והם הפסידו את הכספים. לא, זה היה מיליונים. נשארו דפרנים, ואחרי חודשיים אבא שלי עזב את ירושלים. חזרנו כאן לרחוב מזרחי א', בחדר אחד, במטבח בחוץ, בקומה ראשונה. אין דאגות פרנסה, יש ברוך השם, רק צריך... אנחנו פה עכשיו בשכונת פלורנטין, זה היה ככה המרכז, בית ליד זה גרתי, שם היה מעון של ויצו, ופה גר דוב גפרט הגיבור, שהיה מכופף ברזלים, ומכונית של טון הייתה עוברת על החזה שלו. יתר על כן, על בטנו מנפצים אבנים, וגם כן בידור. יבי גר בהמשך. אנחנו היינו במזרחי א', מזרחי א', מעבר. אתה רואה את הבית הזה הלבן שם? מעבר לו זה מזרחי א'. נכנס המשורר יבי. נדבקנו ככה בחברות, והיינו חברים טובים מאוד עד יום מותו. אנחנו לא היינו ילדים מפונקים. גדלנו ברובע דרומי למשפחות עם תודעה מעמדית, למשפחות צנועות. היינו עניים, אבל לא ידענו שאנחנו עניים. אם הייתה אומרת לי, הייתה תופרת, הייתה אומרת, תלך פה לקיוסק של העיתונים, כן? ליד הטרנספורמטור, תבקש הלוואה של 0.5 גרוש, ולך לפלאפל ותקנה לך פלאפל. עם אוכל ללכת ברחוב זה היה מסוכן. למה מסוכן? כי היו חוטפים לך אותו. בטח, כולם היו רעבים. זאת הייתה שכונה שהאלמנט הדומיננטי שלה היו הסברים והסבלים הסלוניקאים, והיו פה בוכרים והונגרים ורומנים ופולנים ורוסים. כשאני יושב בשכונת פלורנטין אצל אלימלך, אני נזכר במכתב הנפלא והיפה, אחד הימים של הגרוש הייתה גרושה, ולדלת לא היה מפתח. פה לפני 50 שנה הדלתות היו פתוחות, הלב היה רחב מאין כמוהו, והחברות נגנה כינור ראשון. היום, רבי הבריחים פה, חביבי, הם הרייטינג, אתה מבין? באזור הזה. חיילים אלמונים נמדנו בלי מדים וסביבנו אימה. מי שאינו מבין זה יעזוב אותנו, ומי שמבין ייכנס כמו חייל איתנו יחד עם כל הארץ. משורה ישחרר אותם. היה הולך להדביק מודעות של הלכת בגיל 12, פעם עצרו אותו, באו אלינו הביתה, הבן שלכם עצור, בגלל שהוא הדביק מודעות. אז הייתה שיטה שהיו זורקים על חוטי החשמל עם אבן את המודעה. הוא היה מזה אלו שהיו עושים את זה, והוא כל הזמן אמר, אני הייתי בלחם. היה בלחם. אני זוכר זאת אומרת, את הכרוזים היו מדביקים פה, זה היה המרכז, כן? אבל אני לא יכול להגיד לך שראיתי אותו, מפני שהם כולם היו עם מטפחות על העיניים וכובעי טמבל. אבא שלי, כאמור, היה הקריין של תחנת השידור של הלח"י, וביחד עם גאולה כהן. כשאבא שלי נפטר, יבי פרסם בטור שלו בעיתון הארץ לנתן מרפיש. עודני נער שובב בחוצות שכונתי, חדר אליי קולך האדיר, העמוק הגברי, מכל דירה בקה, מכל מרפסת. דיברת על מלחמת חירות, על מלחמה נגד השלטון הזר, כאשר קראת חירות ומוות, ליטפתי את אהבתך וביקשתי להיות עם הלוחמים.
אני מניח שקולות כמו של אבא שלי מצד אחד והרגשנות של גאולה כהן מצד שני נכנסו לו לנשמה והניעו אותו להיות חלק מהפעולה של הלח"י. הוא נהפך להיות שמאלני. הוא היה בלח"י, נהפך להיות שמאלני. למה? אני לא חקרתי אותו, כי הוא גם לא אהב שיותר מדי חוקרים, אתה מבין אותו? לא היית גם יכול לקבל ממנו לפעמים תשובות גם. הוא אמר לי בגאווה שהוא היה מהלח"י ולא מהאצ"ל. אומר, בלח"י לימדו אותנו שהערבים הם אזרחי הארץ, הם ימשיכו לחיות בארץ ואנחנו נצטרך לחיות איתם. מה לאחד כזה בוכרי, שאנחנו מהמאמינים, מהמייסדי המדינה, להאמין בסופו של דבר בקומוניסטים האלה, בשמאלנים האלה. לא יכולנו לעצום עיניים כשהיינו פוגשים בעובדה שנערים עובדים לא קיבלו בקבוקי חלב, שנערים עובדים לא קיבלו בגדים. התחלתי לעבוד בגיל 14 בדבר, עבדתי בדבר בתור מדפיס, ויבי עבד בכריכייה בהוברמן. קיימו בחירות לוועד הסקציה, ונבחרנו שנינו לוועד הסקציה. הייתה התמרמרות וניסו להזיז אותו כי הוא בא מבנקי, מברית הנוער הקומוניסטי, ואז אני עמדתי לימין הדמוקרטיה. מותר לי להגיד לימין הדמוקרטיה? כן. ימין? תמשיך, תן לי... והוא ניסה להוציא אותו, אמרתי לו, אם אתה מוציא אותו, אני יוצא. תמיד רב כזה היה יושבים, היה בטופול, בפעם ה-600, הוא היה שואל, אתם יודעים מי זה טופול? היינו עונים לו כבר, הוא יושב ראש ועד עובדי הדפוס. אתם יודעים? יודעים. הוא היה יוצא, ילד, הוא היה נואם. היה נואם לפני אנשים. מה היה אומר? הוא היה מדבר על איך שמנצלים אותם וכל הדברים האלה. הוא היה ממריד את כולם שם. עשינו שביתות, ויבי יצא לארגן את השביתות. הייתי מדבר עם חיים, חיים היה מצטרף אליי, וכשהיינו נתקלים בחומה בצורה של מעבידים אשר לא היו שועים להצעות שלנו, היינו מתקוממים. מה שהשגנו אז, השגנו באמת כוס חלב לכל ילד שעובד. ילד לא עבד מאוחר יותר מ3 אחר הצהריים, והיה מחויב ללכת לבית ספר ערב. יבי היה מסוג אנשים כאלה שעם המשמעת, עם הסדר, עם הרעות לבצע, זה לא היה בשבילו. הוא היה צריך חופש למה שהוא מחליט לעשות. If aggression is successful in Korea, we can expect it to spread throughout Asia and Europe and to this hemisphere. כשהתחילה המלחמה עם קוריאה הצפונית, של קוריאה הדרומית, בעזרת ארצות הברית, אצל יבי זה עורר רוגז מיוחד. הוא לקח קבוצה של חברים מהנוער, הלכו לקולנוע מוגרבי, נכנסו שם, הציגו סרט אמריקאי, והם קפצו על הבמה, יבי בראשם, ועם סכין חתך את כל המסך, והסרט נפסק, ויבי וחבריו נעלמו ואינם. התום של יבי, והיה לו תום, נגע במיוחד לכל מה שקשור בברית המועצות. זאת אומרת, ברית המועצות הייתה לא next to God, אלא הייתה God. ולא יכול היה להיות שם שום דבר פסול, קלוקל, לא נכון, לא צודק, לא היה מקובל עליו. אשתי מספרת, היא הייתה ילדה במפלגה הקומוניסטית, גדלה, הייתה מקריאה שירים בוועידה של המפלגה וזה, והיא מתרשמת מייבי מהתקופות של ה-1 במאי, שהילדים היו צועדים עם המפלגה ביחד ברחובות דיזנגוף, והיא אומרת איך הוא היה עומד ומחכה לתור של הילדים ומוחא להם כפיים, שפשוט זה כל כך מרגש. אשתי סיפרה לי את זה הבוקר, פשוט העיניים דומעות.
ב-29 באוקטובר פתח צה"ל במבצע אדיר, כיבוש מדבר סיני ופתיחת מצרי טיראן לשיט הישראלי. אני נפצעתי בקרב על המיתלה. יום אחד יבי אומר לי, תראה, בשביל מה צריך את זה לעזאזל? מה אתה אשם? מי שלח אתכם לשם? מה קרה פה? בוא תחשוב לרגע. אני הייתי בשוק מהדבר הזה. אמרתי לו, תראה, שבועיים לפני זה הם זרקו רימון על גן ילדים. הוא אומר, אתה יודע מה אתם עשיתם שם? שנכנסתם. אתה מדבר איתי על הרימון, זה משהו איום ונורא. רגליי נושאות אותי בלילה אחד. הוא אז כבר דיבר על שלום, שלא צריך להילחם. נראה לנו אוף מאוד מוזר לדבר אז על דברים כאלה. או מלחמה, בוכייה הונמקה האנושות מנשכך. ארורה, כולנה שמך. בשנת 1967, ערב מלחמת ששת הימים, כאשר עדיין לא פעלה הטלוויזיה, פרחו הרבה הרעיונות בתל אביב. לדן בן אמוץ היה ערב רעיונות בחמם, שמואל שי בשרתון וליאל בהילטון. ואנחנו חיפשנו גם מרואיינים אטרקטיביים. ואז נזכרתי ביבי, אדם שנראה לי לכאורה מוזר, בודד, אבל מוקף חברים, עם להט פנימי אדיר, והזמנתי אותו. הוא היה מאוד נרגש, ואנשי השלום באותה תקופה לא היו אנשים כל כך מבוקשים ולא כל כך רצויים. והוא בא לבמה, והיו שם 800-900 אנשים בהילטון, וקרא משיריו, שירי שלום, וכבש את הבמה. או בת שפל, על קברך נאמר לעולמים. בתחילת דרכו, כשאני הכרתי אותו, הוא היה ילד מסודר, אני חושב שזה פשוט היה מפני שהוא היה אצל ההורים, והאמא דאגה כנראה שהוא יהיה לבוש כראוי וכו'. ופתאום בתקופה מאוחרת יותר לא עניין אותו בכלל, לא עניין אותו איך המכנסיים נראות, להפך, העניין הזה של המכנסיים הקצרים וחולצה פרועה וזה. ראיתי אותו תמיד שלומפר עם 2-3 כיסים, אחד בחוץ, אחד בפנים. היה נכנס לים, אמא ככה, כמו שהוא לבוש, נכנס, עושה אמבטיה בים, כן? אמא כולל הבגדים, בקיץ כמובן, ויוצא החוצה, יושב איזה חצי שעה, מתייבש היה בא, מוריד את המכנסיים, מוריד את החולצה, תולה אותם בגדר, קופץ למים, שוהה במים כמה שהוא צריך, יוצא מהמים, רטוב, לא רטוב, לובש את המכנסיים הקצרות שלו בחזרה, נועל את הסנדלים, חול, לא חול, זה, הכוס קפה כבר היה מוכן, לא היה שותה איתי כוס קפה. אנשים אמרו שהוא צריך להתלחץ לפעמים. מישהו אמר, אני לא בדקתי זה. אני לא בטוח אם נושא המקלחת זה היה דבר יומי שלו. אולי הוא קיבל את הסיסמה של רפול לחסוך במים. אבל הוא התרחץ כאן בכמה ימים, תמצאת את הנושא, שפך מים וזהו. יום אחד אני ושמולי קראוס החלטנו שעושים לו מקלחת. מה עושים? חיכינו שיצא מהמים, איך שהוא יצא מהמים, שמוליק תפס אותו בכוח, אני עם הצינור, מים, עליו, אתה יודע, שטפנו אותו טוב טוב, אחרי זה לקחנו שמפו, והתחלנו לחפוף אותו בכוח, הכל בכוח, והוא אין, חפפנו אותו, היה צריך שם 0.5 ליטר של שמפו. ב5 ביוני, גדוד השריון פרץ, עד שלום אשר, חזרנו אלייך. אנחנו בתוך העיר העתיקה. בימים הקשים שלאחר 67, כשהאומה הריעה לאלבומים הקלוקלים שהרעילו את הנשמות וסגדו לגבורה ולמיתוס המלחמתי, לא יכולתי לשאת את זה. הלכתי אל מנהל מחלקת הפרסום של הארץ דאז, נתן מרפיש איש לחי, קריין תחנת השידור של המחתרת. אמרתי לו, תן לי בהארץ לעשות את מה שאתה עשית בהמאס. פינה. בבקשה. שילמתי אז פרוטות. שילמת. אשרי האיש שיודע לשלם בעד עקרונותיו.
בהתחלה אלה היו מודעות בתשלום הוא הגיע לאיזשהו הסדר עם מחלקת המודעות ופרסם כל שבוע. בכתב היד שלו הוא כתב שיר שלא היה יותר ארוך מ2-3 משפטים. היום משתפים פעולה עם הליכוד, מחר כנראה אמיר פרץ יגלח גם את ספרו. צירף לזה כמובן ברכה תמיד לאיזה חבר. דבר מאוד נדיר בקריאת ספר שלנו, שאדם יהיה כל כך ידידותי כלפי חבריו. הכתיבה שלו הייתה על נושאים אקטואליים של אותו שבוע, ותמיד זה היה או בנושא השלום או בנושא חברתי. כשהיה התייקרויות של לחם, היית רואה שיהיה במוחה. ביום רביעי הוא היה מכניס את הרשימה שלו לעיתון, להארץ, כן? הוא היה מצלצל לפעמים, חיים, יש לך איזה רישום, משהו, זה, אני שואל אותו, מה הנושא? היום אומר, מה הנושא? הייתי אומר, בסדר, נסדר לך. הוא היה בא, אומר, זהבי, יש איזה ציור, אמרתי לו, תוך 5 דקות, הייתי לוקח מפית, צייר, כל הכבוד. אני חושב שעשיתי לו איסטרציה, אם אני לא טועה, ל2 לפחות מהספרים שהוא הוציא. ולא יכולת לסרב לו, כמו שלא יכולת לסרב לכל המצפון שבלבך. כשיבי מבקש, אי אפשר לסרב לו. בין הטיפות הלכתי אני צמא, ליבי יחף, ענן עבה מעל לראשי. אני הייתי נותן לו את הרישומים, ואחר כך הוא היה בא ומוכר לי אותם בחזרה. היו לי איתו מדי פעם ויכוחים על הגודל. אני הייתי צריך להתקוטט איתו על גודל השטח שהיצירה שלו תפסה. אתה קיבלת בחינם את השטח הזה? בשעתו לא. לימים? בשעתו על פי רצוני, כמו ש... מה? לימים? היום לא, היום אני לא מקבל ולא משלם. יש קונצנזוס נפלא של הבנה הדדית בין שניהם. ומכיוון... תגיע! בהגשמות של 23 שנים, מה רצית? שאני אמשיך לשלם? רבים וטובים טוענים שאני מפאר את עמוד 2, אתה יודע. האמת היא שיבי לא אהב אותי. בואי נקרא לדברים בשמם. אני הייתי בעל מדור בידיעות אחרונות. אני קיבלתי כסף בשביל המשכורת, קיבלתי בשביל משכורת טובה, בשביל המדורים שלי. והוא היה מסכן שהיה צריך שיתמכו לו במודעות. הוא היה פשוט מטריד. איפה שהייתי יושב, הוא היה מתיישב על יד ומתחיל לדבר, ואתה כזה. יום אחד פשוט שברתי בקבוק כמו אלים, ואמרתי לו, יבי, עוד פעם אחת ואתה מקבל את זה בפרצוף. ובזה גמרנו את העניין של הריב. כל התפיסת העולם הזאת של ארגון, ממשלה, משרדים, אני חושב שבשבילו זה לא היה קיים בכלל. לא יודע אם היה לה תעודת זיהוי, למשל תעודת זיהוי, כמו לכל בן אדם, לא יודע אם ליבי היה. הוא היה מארגן הפגנות הכי טוב שראיתי בחיים. כשהוא לקח על עצמו משימה, הוא הכין אותה עד הסוף. וזה היה בעיקר אספות אשר התנגדו למדיניות הממשלה, שהתנגדו למלחמת 6 הימים, בעד נסיגה מכל השטחים ובעד הבנה ושלום בין ישראל ופלסטין. הוא היה מוכן מתוך אחריות, מתוך מצפון אמיתי, לעשות את כל העבודה השחורה לארגון הכנס, כולל הפרטים הקטנים ביותר, איפה, ואם צריכים לשלם, וכיבודים, ולגייס מפה ולגייס משם, ואפילו לא ידבר. חלק גדול מהסופרים היהודיים היו מסתייגים מאוד מיבי, ואפילו שמו כאילו תנאי שהוא לא ישתתף בפאנל. הם חשבו שהוא מתקיף בצורה שעוברת את הגבול. והייתי בוויכוח איתם, אני אומר להם, תשמעו, הוא המארגן, הוא הזמין אתכם, הוא הזמין אחרים, הוא הכל הוא. בעצם זה הצגת יחיד של יבי. ישראל, אני רוצה אותך שמאלה, לא נטשתיך. בין גזעי התמרים הגבוהים, שכרותי הלכה בבהונות רגלייך. האישיות, האיש עצמו היה משורר, אבל זה לא ברור שהוא כתב שירים. עשו לו חסד גדול, לא הייתה ביקורת שירה עליו.
כי חבל, אנשים הסתכנו, למה שהם הסתכנו? אתה קורא את זה, ואני לא מומחה לספרותי לעניין הזה, אבל אהבתי את זה, כי אני קורא ואני מרגיש שבעצם כאילו זה מדבר מתוכי, אני מסכים. הוא בא אליי פעמיים, לפני שהוא הוציא את הספרונים שלו, שהיו כתובים ככה בכתב היד הגדול והכבד שלו, ואמר, תעזור לי לערוך. ישבתי איתו קצת וראיתי מיד שאי אפשר לערוך את זה. מישהו פעם אמר, כשיבי ילך מהעולם הזה, יהיה לי הזדמנות להגיד שהוא לא היה משורר. אני לא יכול להגיד לו זה בחיים. זה היה. עמוס קינן. כל עריכה פיוטית, ספרותית, היא לא התאימה להם, והייתה אולי מחלישה אותם. אלה היו הכרזות, אלה היו אמירות, שהתחום האמיתי שלהם היה לא התחום הפואטי, אלא התחום האתי. הלכנו לפקיעין, אומר לי, בוא נעשה הלילה בפקיעין ערב שירה. בפקיעין יש עץ תות באמצע הכפר, ליד מעיין. אומר לי, תשמע, אפילו בחלום שלי לא חלמתי דבר כזה. אז הקריא את השירים שלו בעברית, כשמחאו לו כפיים, בכה כמו ילד. ממש בכה כמו ילד. אומר לי, התל אביבים לא יודעים מה זה שירה, לא יודעים מה זה אהבה. בשנת 76, בסביבות שטח 9, ליד סכנין, יצאו כמה פלחיות וכמה ילדים אל עבודתם בשדה, והצבא ירה בהם, ונהרגו כמה פלסטינאיות וכמה ילדים וכמה פלסטינים. יבי בא ואומר, מוכרחים לעשות משהו. והחלטנו שאנחנו כאנשים פרטיים נלך ונניח זרים על הקברים של ההרוגים. ונסענו לסכנין ולערבה, ושמנו את הזרים על הקברים הטריים. זה עורר לנו שנאה איומה. אני יכול להבדיל בין דרגות של שנאה, מפני שיש לי הרבה ניסיון, מה מעורר סתם שנאה, מה שנאה חזקה יותר ומה זה שנאה לוהטת. זה עורר שנאה לוהטת. אני באופן אישי ממש עברתי חוויות מאוד קשות בעקבות העניין הזה. יבי עמד בזה כצוק איתן. היו תקופות שהתייצבתי כמעט בודד, נגד התרועה למלחמה, ולא נרתעתי, למרות שהתגובות היו דסטרוקטיביות מאין כמוהן. מכתבי איום שהגיעו. הייתה ליבי גם הערצה ללוחמי תש"ח. לא היה יום, לא היה שעה שתמיד היה אומר לי, אתה יודע מי הקים את המדינה? עבדו, יצחק שדה, יגאל אלון. ליבי היו מספר לא קטן של גיבורים, אבל גיבור הגיבורים מבחינתו, הקבוע לאורך כל הזמן היה דודו ישראל בן יהודה, שמוכר יותר כעבדו. האבא שלי היה ממקימי הפלמ"ח, הוא הקים את יחידת המסתערבים. פה זה עסק שאבי הקים בזמנו, העיסוק העיקרי שלנו בתחום הנשק. לכאן יבי היה מדי פעם מגיע לפגוש את האבא שלי ואחר כך אותי, ובין כל הכלי נשק האלה, לא נראה לי שהוא מרגיש לא נוח מסביב. הוא מאוד אהב והריץ את אבא. פעמים ראשונות שנתקלתי בו, לא הבנתי מה לאבא שלי ולקומוניסט היחפן הזה. עבדו זה היה בשבילו, מעבר לקבוצת הלח"י, עבדו היה גדול מכולם. בשבילו עבדו הקים את המדינה בכלל. הייתי עוזר שר הביטחון, ויבי פעמיים בשבוע הזכיר לי את עבדו, הסביר לי בלחישה ששמעו אותה בכל מדינת ישראל, שעבדו ראוי לאיתור, לגבורה, להוקרה, להכרה, להערכה. רבין צריך לתת לו משהו. אני אומר, שמע, רבין לא מחלק איתורים ברחוב, מה אתה רוצה ממני? יבי היה, זאת אומרת, אני חושב שמי שמכיר אותו יודע, הוא היה מסוגל לסדר דברים כמו שאף אחד במדינה לא יודע לארגן ולסדר. אם הוא רצה לעשות משהו, הוא ידע להפוך עולמות שהמשהו הזה יקרה, אף פעם לא בשבילו. שום מעצור לא היה בפניו.
הוא הגיע אליי למשרד הביטחון, פעמיים שאלתי, איך הגעת, יבי? ושאלתי אפילו פעם או יותר בכניסה, איך הוא נכנס? אף פעם אף אחד לא זכר איך הוא נכנס. הוא תמיד היה בפנים. ובסופו של דבר הגענו לפשרה, ארוחת צהריים לעבדו במשרד הביטחון בתל אביב, בהשתתפות כל החברים שעבדו ירצה להזמין. יבי, למפגש עצמו, שהוא דאג את מי שיזמינו, והוא דאג ואיתן אבי רץ כאילו הוא עובד של יבי. והוא דאג שזה יקרה ומתי זה יקרה, ורבין היה, באמת היה ארוחת צהריים מאוד מרגשת. יבי לא הופיע. וזה היה מאוד יבי כזה. אני הכרתי את יבי בשנת 71, ישר עם תחילת פעילות של פנתרים השחורים. הוא ארגן עצומות למעננו. כל שבוע היה מארגן עצומה, לא חשוב נגד מה, בעד מה, אני לא חותם. תחתום! לא חותם. זה חתם, אני לא חותם. בתוך ההפגנות, בתור נער, בן 17, אני זוכר את זה, שהוא היה ממש, האישיות שלו הקרינה על כל האנשים בצורה הכי חיובית שאני זוכר. ידענו שיבי הוא ידיד של השכבות החלשות, הוא ידיד אמיתי של המסכנים. אנחנו חלמנו בארץ הזאת על חברה שוויונית וצודקת. היו פה דורות של בני אדם, ואורי סלע יודע, היום לצערי הוא איש הליכוד, שחלמו וקיוו לראות ארץ אחרת. שבכל זאת, כלומר, היא תהיה שווה לכל נפש. לא חטאתי, אתה מבין, ולא גרמתי לאומה להיות מדופרסת. אם זה היה תלוי בי, היא הייתה כותבת פרחים כל יום. לשמש, לאדם, לאדמה, יבי היה בקשר עם הקהל שלו כל יום, לפני שממה הוא חי. יבי מכר את החוברות שלו, הוא עוסק בזה הרבה שעות כל יום. לעשות ספר זה לא לקנות עיתון ברחוב, אתה צריך, כמו שאתה אומר, לכתוב את זה ולשבת ולהשיג את הציורים, והולך לכל החברים הציירים שלו. קניתי ספר בכמה לירות, הוא אמר לי, אני אעשה לך הנחה. לא, קניתי שטוב, קניתי ספר, עד עכשיו אני לא מבין אותו. היה הולך, אני יודע, לכל ושלום, עובר שם מקומה לקומה, ומחדר לחדר, הוא מוכר את ספריו, וזה הספיק בהחלט לקוניאק הנורא, קוניאק מדיצינל שאנחנו שתינו. כל החבורה כולה, מאלתמן ועד יבי, שתינו את המדיצינל הזה, שכנראה לכמה מאיתנו הוסיף חיים, ואת רובנו קבר באדמה בסופו של דבר. הוא היה איש פרקטי, זאת אומרת, הוא הלך למכור ספרים כדי שיהיה לו אמצעים, לשבת אחר כך במקום זה או אחר, ולהזמין את החבר'ה לשתות. 300 שקל או 1,000 שקל, לא מעניין אותו, הוא לא משאיר בכיס שום דבר, רק שיהיה לי מחר, להיום ולמחר למונית. היה לו משהו מתפרץ כזה, שתה הרבה, אני חושב, והרגשת שהוא לפעמים מדבר כשיקור. אלינקה, לחייך, ושתאריכי ימים. מיום שהתחלתי לשתות בירה אצל אלינקה, הפסקתי לעשן למה 2 בירות של אלינקה ממלאים את המוח, וזה מספיק. היד נטויה והפה פתוח. יבי בא כל בוקר, יום ביומו. חוץ משבת שאני לא פותח, הייתי סגור. הוא היה אוהב לטייל עם היוונים. זה היה ברור שהם שיכורים כל הזמן, שותים. אז הוא היה יושב איתם ושותה איתם. לא שיכורים, שותים. שותים, אבל לא משתכרים. הוא היה בד להחזרת שטחים.
רוב האנשים פה היו מתנגדים לזה. זה כל הוויכוחים שהיו. אצל יבי היה גם הכלל יום שישי את אנשי שלום, סופרים ואומנים. הוא מזמין, כמו שאומרים, פותח שולחן. נו, לחיי הבולשביזם, נו, לא נדבר. היו באזור הזה 4 מקומות שבהם ישבנו. כסית, סולטן, דיצה וקליפורניה. לנו היה בכסית שולחן שהיה נקרא שולחן הרשעים. שם זה היה רשע אמיתי, בלי כל הפולשטיק. שנאו אז עד הסוף. לא הולך ליום זיכרון של אבא שלי, לא של אמא שלי, לא של המדינה, לא של הנאצים, לא של אף אחד. למה אתה מצייר? למה אתה מצייר את רבין? מי מצייר את רבין? אתה? הזמינו אותי, שילמו לי כסף. מה זה משלמים כסף, מה אתה רוצה? אתה נוכל, היית נוכל תמות. ויבי חיכו לו, הוא בא תמיד הראשון. חיי תל אביב ולחיי בן ציון. זה היה שולחן מלא צחוקים ומלא שתייה ומלא עצבים. אני מאחל לבן ציון, תשמור על המורשת שעברה דרכך. נשמור. היה פשוט תענוג לבלות איתו, זאת הייתה ממש חוויה. מה שלא תקראי לו, הוא היה מחובר לכל החבורה שהייתה, אי אפשר היה לקיים שום ישיבה רצינית, מה שנקרא בלי יבי. עם כל זה הוא היה אדם מסתורי. הוא היה מה שהוא היה, והוא היה פרטי מאוד גם באותו מידה. הייתי לוקח אותו בשבתות הביתה, לא היה נותן שידעו בדיוק איפה הוא גר. היה מבקש ממני, תוריד אותי פה על יד תחנת האוטובוסים. היה נדמה לו שהבריטים עוד בארץ, הוא אף פעם לא אמר לי איפה שהוא גר. איפה אתה גר? טלפון, משהו. אם הייתי צריך לחפש אותו, למצוא איזושהי הודעה בשביל יבי. איפה הייתי יכול להשאיר לו? רק במקום אחד, בקפה כסית. הוא אומר לי, אתה תמצא אותי או בכסית או ליד דיזינגוף. אם לא פה ולא פה, אז אני מת. אני חושב שאני בעצם הייתי בין היחידים שידעו איפה הוא גר. והתפלאתי, לא ידעתי שאחרים לא יודעים. אני חשבתי שכולם יודעים. אני עכשיו יושב בטריאנה עם חבריי הנפלאים, שהם באמת חברים יוצאים מן הכלל. יום-יום אני שותה את אותם הימים. לרוויה אני שותה ויזכרים במחר. כל שכן כשליפשיץ יושב לידי, המחר שלי תמיד מצטייר כאנושי. אני כמובן לא הייתי עומד בכסף שלהם בשתייה, ולא שלא נפלתי אי אלו פעמים. נתן, בוא וניקח אותך. מי זוכר? הייתי שיקור. יבי, אתה ממשיך לשתות כאן, ואנחנו רוצים שתחזיק מעמד עד סוף התוכנית, אז אנא, תשמע, היום שתיתי 50% מהנורמה פחות, בגלל התוכנית. יבי באמת למד לשתות אצל פן. על יד כיכר דיזנגוף היה אחד המלוכלך, שם היה בא פן עם כל החבורה, ויבי היה בא גם כן ושותה. הוא הריץ את אלכסנדר פן למשל. השירים שלו, הוא ידע את רוב השירים בעל פה. כשהוא היה כבר קטוע רגליים, הוא היחידי שהלך לבקר אותו בבית חולים, הוא היה בודד וגלמוד. בוא לבקר את אלכסנדר פן. יבי, אני בקושי מכיר כמה שירים של אלכסנדר פן. בחיים לא הייתי בסביבתו. מה? הוא אומר, מצוות ביקור חולים. זו הייתה הזדהות של יבי בו, ולא להפך. פן השתגע אחרי פן, ופחות אחרי יבי, אני מניח. יבי זה יבי, הוא ילך מהליכה גמלונית לבית המשפט, ימכור 20 ספרים, ישתה בזה בירה, יזמין עוד 50 חולרות לבירה, ייקח טקסי הביתה מסלול, גנגן, עוד יום הבא. מה? לי היה נראה שכל הזמן הוא שותה מצער. הוא שותה מצער. על מה? לא נכנסתי לחיים הפרטיים. מה שהייתי שומע ממנו, שהוא היה כל הזמן אומר לי, גדעון ג'ון, יעני גדעון נשמה שלי, אני ככה החיים שלי. פעם הוא הביא לי ספרון כזה של שירים, ויש שם אחד מהעמודות שהוא אומר, ארורים הכיסאות האלה שאני יושב עליהם. עד היום אני זוכר את זה. ארור הכיסא הזה שאני יושב עליו, שותה אלכוהול. באמת. היה חסר לו המון חום ואהבה. ובאמת, בחיים שלו היה הרבה בדידות. אתה איש בודד? לא הייתי אומר. אני איש רחוב שגם אוהב את הבדידות, משום שהבדידות היא כוח. אני לא מין ליצן שמחפש חברה בכל תנאי.
אני גם יודע לברוח אל עצמי, אל בתי המרזח שבהם אני אוהב לשתות, לאחר השעות שבהן אני מוכר את מרכולתי. מה עושה יבי כשהוא עצוב? שותה, על מנת להיות יותר עצוב, ואז הוא כותב שיר. ספרי לי על הזיכרונות עימדי, ספרי לי על עולם אחר טוב יותר, ספרי לי. הצורה המיוחדת הזאת, כל מה שקשור ביבי וקשור בכתיבתו, היא ראויה להתייחסות לא כאל קוריוז, מפני שבהתנהגות בבית הקפה לפעמים זה היה קוריוז. השתייה הייתה חלק מהדמות של המשורר, כפי שהוא ראה אותה, נגיד בדמיונו, בברית המועצות. את מייקובסקי, את יבטושנקו, משורר המחאה הגדול העומד בכיכר, באמצעות השיר שהוא מכשיר של מחאה, הוא מטיף להמונים. אינטרנציונל, פוסט פרוגרמית, когда навеки. יבי שנים דיבר איתי על העניין הזה של הרצון שלו לפגוש את יבטושנקו. זה היה בשנת 77. 78. אנחנו מה לנו ולברית המועצות. אדון כוכבי מדבר עם המנהיגות של המפלגה הקומוניסטית, מארגן נסיעה כזאת, ואנחנו נוסעים. ואני הייתי אורח מטעם ועד השלום הסובייטי. שתיתי 2 בקבוקי וודקה סטליצ'ניה עם יבגני יבטושנקו, והוכחתי לו שאני כבוהמיין ישראלי יודע לשתות לא פחות ממנו. ואז יבי נתן ליבטושנקו ספר שירים שלו. שאני לפחות הייתי מתבייש לתת ספר כזה, שהוא נראה מצ'וקמק כזה, עם דפים כאלה של עיתון, עם כריכה של חרטה ברטה. ויבטושנקו נותן לו ספר, אז זה ספר. אז זה שירים, וזה דברים. יבי שנים חלם שהממסד יכיר בו, למרות שהוא כמובן צעק שהוא לא רוצה פרסים ולא רוצה כלום. הוא היה מת שכבר יצרו אותו פעם, שהוא אויב המדינה, שהוא נגד הממסד. צלצלתי לקווי ארלי, אמרתי, שלום, מדבר ד' את המשורר יבי, בבקשה. יבי, יש לך זה מדלת. איזה דלת? זה מדלת. שלום, מדבר ד', תבוא כעת לקריה, לרחוב קינמון 4, מחלקה 2, תבקש את ד'. יבי התחיל לצעוק. הנה השב"כ מחפש אותי. אנחנו עברנו אחרי 2 דקות, שם 5 דקות. איפה זה רחוב קינמון? השב"כ, צלצלו אליי, פקיד, 8, מחלקה 2. השתלנו מצחוק, מאז הוא לא דיבר איתי איזה 2, איזה תרגיל עשיתי לו. הוא היה המהפכן הכי לא מזיק והכי לא מסוכן לשלטונות. אנחנו אל האורח הבא שלנו, והשאלה היא באמת איך עושים תקליט. כשיש חברים טובים כמו אלה שיש לשמולי קראוס, שאורי ליפשיץ מצייר לו את העטיפה, יבי ויאנקלה רוטבליט כותבים לו, מוישה שצועק עליו, מרסל ששותק לו, אז פשוט הולכים לכסית, וככה עושים שם התקליט. שמולי קראוס, איך עושים תקליט בכסית. יבי ושמוליק ישבו אצל חצקל כסית, יבי צועק למרסל שיביא עוד כוסית. אנחנו התחברנו הכי חזק כשהוא הוציא את התקליט המשותף עם שמוליק. ואני הרי עשיתי להם את העטיפה ועשיתי פורטרטים של יבי, ויבי היה מצטייר נהדר. ליפשיץ רשם עטיפה לתקליט על מפית. ואז ממש היינו בצמידות כמעט יום-יום. היינו שומעים כל עיבוד חדש של שמוליק וכל שיר חדש של יבי. הוא כתב את המגיעים ואז אני הלחנתי. כשנכנסת לאולפן להקליט, הוא היה מגיע? כן, הוא היה מגיע עם בקבוק קוניאק. איך עושים תקליט בכסית על כוסית? כן, שתינו את הקודם שלו. איך עושים תקליט בכסית על כוסית? היה לוקח 50 תקליט כל יום, הוא הולך ומוכר אותם. הוא היה מביא לי 50% מהכסף. הוא אומר לי, זה מה שהרווחנו היום. כך. היינו שותים את כל הכסף הזה בכסית. איך
עושים תקליט? חסום חסיד כמה כסף לקחה מאיתנו. אני לא שייך לדור הזה, אני בעד הזמר העברי הישראלי המקורי שמבטא את אהבת הארץ, ויש לי פה את שמוליק ראוס לידי והוא מבטא את זה. שמוליק הלחין את שיריו. זה מאוד מאוד נגע לו. ספרי לי על אדם עצוב ואוהב, ספרי לי. שמוליק ראוס הוא אהב בצורה... אז אם שמוליק היה לו חברה, הוא תמיד היה שונא את החברה. אשכרה היה מקנא. היה בא אליי מישהו, מתחיל להתעסק איתי, אז בא יבי לך, היה מפריע לי ללכת מכות אפילו. כן, זה היה יבי. היא צמחה והייתה לאישה. בניתי לה חלון גבוה משכמה. היא הייתה לי אחות. בנדודיי הרבים ליווני נרות ליבה. היא לאמת משאת נפשה פרסה. היא הייתה הכל. השקטה צמאון, רבתה אהבה. היא הייתה אישה בגשם. אנחנו מדי פעם היינו אומרים לו, יבי, מה עם איזה עניין של החברה וזה ופה ושם? הוא עבר כל פעם לסעיף אחר. בענייני נשים הוא בכלל היה מוזר, מפני שכל פעם היית יושב עם אישה, הוא היה מתחיל לפתוח את הפה הגדול. זה היה נורא, אי אפשר להביא בחורה צעירה לכסית. הוא שנא כל אישה שישבה על ידינו. הוא היה מגרש ממש כל אישה, בעיקר חדשה, הוא היה מחרים, שונא ומגרש. הוא אומר, זה מפריע לצוותא, זה מפריע לעלות רעיונות, זה מפריע להתארגן וכו' וכו' וכו'. את יבי הכרתי בשנות ה-70. איתי הוא היה פשוט רגוע, שלב, נעים הליכות וג'נטלמן. אבל הוא לא היה מזיין אותם, הוא לא היה בעיה. מאוד מאוד אהבתי אותו. מעולם לא ידעתי איפה הוא גר. מעולם לא סיפר לי דבר. הוא היה מלטף אותם. זה ככה ללטף, זה לא היה עושה. אבל יותר מזה הוא לא הלך. הוא לא אהב לשכב עם נשים. חיוך של תקווה, ובכן של אישה, אז ביקשת את ליבי. ליבי הייתה חברה איזה 10 שנים מנתניה. מירה. בחורה יפהפייה. הוא בא אליה כל הזמן, תשמעי, אני לא אתחתן איתך, תעזבי אותי. אני לא מסוגל להתחתן לפרנס. דיבר פעם על איזו חברה שהייתה לו, שהוא מאוד אהב אותה, והם נפרדו אחר כך. ופעם ראיתי אותם הולכים על שפת הים, התרחצו בים, הוא היה מאושר. יבי, לא רצית להקים משפחה? לא, השירים שלי הם המשפחה שלי. ספרי לי על החלומות בלעדיי. ספרי לי. באמת, יבי כדמות, אני מוכרח להגיד לך שבשבילי הוא היה חסר כשהוא נעלם. פשוט חסר לי אחד שיעשה מהומות קצת. אפילו למען המהומה עצמה. חסר לי שהוא פתאום יופיע מאיזה פינת רחוב, ככה פתאום באופן מפתיע לגמרי, עם איזה מין חוברת קטנה, או עם איזשהו דבר לחתום על איזה עצומה, או עם איזשהו טענה. הוא חסר לי, פשוט חסר. הצבע הזה על הפלטה שלי חסר לי. תאמין לי, אני מתגעגע אליו. זה היה איש מיוחד במינו. יבי איננו. זה חבל, זה כואב הלב. אם הוא כותב כל יום שישי בארץ, שוב אני מצייר לו כל יום שישי. הידידות שלנו היום ממשיכה בזה שכל ערב שבת אני נותן צדקה לעילוי נשמתו. אני רוצה להיקבר על ידו. זה כמו להגיד צונאמי. יבי היה אחד, והוא חסר. תגידו לרב יבי שאני אוהב אותו. על אדם עצוב ואוהב, ספרי לי על צדק בלי כאב, בלי כאב. אהבתי אותו מאוד, ואני זוכר אותו כמו שהוא פה
לידי, ואני אוהב אותו, אוהב אותך, אוהב אותך. אין לך מושג כמה זה יפה, כמה זה יפה לשחות בין המילים, כמה זה יפה לבכות בין המילים, כמה זה יפה לזעום בין המילים, כמה זה יפה לקוות בין המילים. והתקווה אצלי גם נמצאת בין המילים, הרבה מאוד. בין הטיפות הלכתי אני צמא, ליבי יחף, ענן עבה מעל לראשי רוקד, אני הולך אל אמונתי שנשכחה בין השמשות, גשם, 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 גשם אני בגבי, גשם, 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 גשם אני בגבי, וטוב העולם אומרים הנשמה מיותרת, וטוב העולם אומרים הנשמה מוותרת.